שלום, אני ריו, והיום אני מארח סליחה על השאלה עם צלמי קוספליי בכנס אנימצורי 2023. מה אתה חושב על זה שקוספליירים עורכים תמונות שלך שצילמת אותם? תלוי באיזה גדר, אם זה נטו איך שהם נראים, אם זה פנים, אם זה קצת אוזניים, עיניים, לבוא ולהבליט אותם זה לא נורא, זה דווקא בסדר לדעתי. אבל אם זה לבוא ולשים פילטר על התמונה שאתה צילמת, זה דווקא הורס את האומנות שאתה כן עשית בתור צלם. לא עם התמונות ערוכות, אם זו תמונה שצילמתי, ערכתי אותה והבאתי להם, אז לא. אבל אני באופן אישי לא כל כך אכפת לי להביא תמונות רגילות, כאילו את כל הסט של התמונות ולתת לקוספליירים שיעשו מה שהם רוצים איתם, כי בסופו של דבר הם השקיעו זמן והם כן רוצים איזשהו חומר. אם מדובר במשהו בתשלום, אז זה מוצר שלהם. אני יכולה להבין מאיפה זה מגיע. גם אני, יש לי צדדים של חוסר ביטחון, אז אני קצת משנה פנים ועניינים. אני כן הייתי שמחה אם היו מטריעים לי מראש, כי לפעמים העריכות קצת מעבר לתאורה או החלקת פנים, ואז יש איזו בעלה קטנה כזאת של וואו, רגע, זה לא מה שעשיתי פה. אם זה בשטף, כאילו, אני באתי לעשות אומנות, ואתה באת לעשות אומנות, ואז כל מה שערכתי, כל השעות שהשקעתי בתמונה הזאת, פתאום נעלמו להם בעריכה מוגזמת, ואז כאילו, איפה החלק שלי באומנות? איזה כלים או תכונות נחוץ לדעתך בשביל להיות צלם קוספליי? חוץ ממצלמה כמובן. הייתי הולך על העדשה 50-1-8, ומן הסתם מצב רוח לבוא ולצלם את הדבר הזה, זה הכי חשוב. מצלמה. חוץ ממצלמה? האמת, תכונות זה יותר קריטי. צריך שיהיה לך ויז'ן, כי אם אין לך ויז'ן, אם אתה לא קולט מה אמור להיות התוצר הסופי, גם אם יש לך מצלמה חרה, לא משנה. אם אתה לא מבין מה אמור להיות בסוף, מה הוא מבקש, או הצורה הכי מחמיאה לקוספלייר, אז זה יכול פשוט לא לצאת טוב. לגמרי עריכה ולדעת מה המצטלם רוצה. כי אני רואה הרבה צלמים שאומרים, התמונה יפה מבחינת אסתטית ומבחינת כל הטכניקות דברים שרוצים, אבל אז המצטלם לא אוהב את הפרצוף שלו, את איך שהפאה שלו נראית, ואז כזה, אוי שיט, טוב, אני בחיים לא אעלה את זה. אז מאוד חשוב להתמקד גם בעריכה ובסידור, לדעת איך הבן אדם עובד ומה הוא רוצה. מאוד מאוד חשוב. מה דעתך על צלמים שמצלמים רק חברים שלהם? לדעתי זה לפעמים לגיטימי, כי לא כולם בנוח לצלם אנשים שלא מכירים, אז כאילו אין בזה משהו רע. אוקיי, זה כמו ציור, זה כמו שתגידו לי בואו ציירו אותי ואני כזה לא, אבל אז חברים שלי אגיד, אוי אחינו, ברור, מה, יש לי sentimental attachment to you, אז נראה לי זה לגיטימי לגמרי. כאילו, בסופו של דבר, אתה עושה משהו, תעשה מה שאתה רוצה. מה, זה האמנות שלך. מה דעתך על צלמים שלוקחים תשלום עבור הצילומים שלהם? ברור. אני בתור תמניה, אני לא עושה שום דבר בחינם. book me. אני מאמינה שכל עבודה שאנחנו עושים יש בה נפש, אבל גם בתור נפש צריך למצוא גם תעסוקה בעבודה. כי עד כמה שזה כיף, אני בתור אישה שאין הזמן, אני חייבת להשיג כסף במה שאני עושה. זה לא כי אני רוצה, ילדים קטנים בכסף שלהם. לא, זה פשוט כי אין לי זמן. אז או שאני עושה עבודה פיזית אחרת, או שאני עושה את זה. שזה גם כיף לי, וזה עדיף לי, לכן המחירים נמוכים יותר. לגיטימי לגמרי, כל קליק זה שווה כסף והעריכה זה זמן, אז כאילו ככה או ככה זה די צריך. אין לי בעיה עם זה, הם בסך הכל עושים עבודה ומספקים מוצר, זה נשמע לי הגיוני לחלוטין. אתה אומר הם כאילו אתה לא חלק מהם. אני לא לוקח תשלום באופן אישי. אני חושב שזה מאוד הגיוני, מהרבה מאוד סיבות, אחת מהן העיקריות שלא הרוב המצולמים לא חושבים על זה, זה הערך של הציוד שפוחת עם הזמן, ככל שמצלמים יותר, אז הציוד עצמו נשחק ונהיה פחות טוב, ואחרי זה אם אני ארצה להחליף לחדש יותר, הוא ימכר לי בפחות, בזמן שאני מחליף ליקר יותר, שרק עולה עם הזמן והציוד רק משתפר ומשתנה, אז זה דברים שכל הזמן משתנים ואי אפשר פשוט לצפות שהצלם לא יקבל איזשהו החזר על העבודה שהוא משקיע בה, ולצפות שבסוף התמונות תמיד יישארו טובות יותר ויהיו אפילו יותר טובות פעם הבאה. מה אתם לא אוהבים שקוספליירים עושים בצילומים? קשה לי לומר, כי אצלי, כאילו, אנחנו בעיקר וייבין ביחד, אז לא יצא לי כל כך כזה, אוי לא, קרה משהו. אבל זה לא, הכי נורא אולי שאני כזה, אני מנסה להגיד להם, הם מאבדים ריכוז, ואני אומרת להם, אוקיי, בואו נחזור צילומים, וכאילו, הם באווירה כיפית, אני לא רוצה להפריע להם, אבל בסופו של דבר אני אמורה לספק כמות מסוימת של תמונות, אז לא נעים בסוף כזה, וואי, שעה של סשן, אבל מגישה רק איזה 12 תמונות. אין לי בינתיים משהו שיכול להגיד את זה, אבל אם היינו חושבים על זה, אז
לא עושים את מה שאתה אומר להם לעשות, אם יש לך איזשהו ויז'ן כזה או אחר. האמת שלא חשבתי על זה, לא נתקלתי במשהו שסופר מפריע לי. אני מניח שאם הם היו מתחילים להתעסק לי עם הציוד כזה בלי לשאול, אז אולי כן, אבל בגדול רוב הקוספליירים רוצים שיכבדו אותם, אז הם גם יודעים לכבד אחרים, אז אני לא נתקלתי במשהו כזה. כמה זמן אחרי הצילומים אתה משחרר תמונות ומה התהליך? אז אני משתדל לשחרר תמונות בערך שבוע, שבועיים אחרי שצילמתי אותם, שזה כן נחשב יחסית מהר, אבל זה גם תלוי בכמה העומס שלי באותו זמן. התהליך שלי הוא בדרך כלל אני עובר על לסנן את כל התמונות שיש לי, בין אם זה כמה גדולה או קטנה, צריך לעבור עליהם, ואז אחרי זה אני מתחיל לערוך עריכה פשוטה ויותר רגילה של תאורה וצבעים, לגרום לתמונה להיראות הרבה יותר בולטת והרבה יותר יפה. ובסוף, אם יש איזשהם בקשות של המצולמים או משהו אישי שאני רוצה להוסיף, אז אני מוסיף את זה אחר כך בעריכה קצת יותר מתקדמת. בדרך כלל, אצלי ספציפית, תמונות כנס זה עריכה ממש פשוטה של תיקוני צבע ואור, ולרוב זה לוקח כאילו עד שבוע וחצי אחרי הכנס בדרך כלל, אם לא היה בקשות לעריכות מוגזמות. מה הדבר הכי גרוע שמצולם ביקש ממך או דרש ממך בזמן צילומים? זה בדרך כלל סוג אנשים ספציפי, אבל יש קוספליירים שקובעים צילומים, ואז חושבים שאפקטים מוגזמים כאלה זה כלול וזה משהו שהצלם ספציפי הזה עושה, ואני אישית לא תמיד עושה את זה, וזה כאילו טיפה מוזר שהם חושבים שזה משהו שכל אחד יעשה. אני לא חושב שאף פעם ביקשו ממני משהו גרוע, אבל הייתה פעם אחת מאוד מעניינת שבה לקחו תמונה שלי וערכו אותה לכל העזאזל, בלי לומר לי כלום. באמצע צילומים? לא, אחרי הצילומים גיליתי שפרסמו את התמונה מאוד מאוד ארוכה, בלי לומר לי כלום, אז... הלם טוטלי. יש משהו שאתה מרגיש לא בנוח לצלם? וואו, טוב, אז אני יודע שזה משהו כזה, זה לא קונצנזוס או משהו כזה, אני באופן אישי פחות נוח לי לצלם דברים שהם יותר חשופים או עירום או דברים כאלה. אני יודע שכן יש צלמים שמאוד בנוח עם זה, ואולי כי אני יותר חובב ואני לא צלם קוספליי סופר סופר מקצועי, אבל כן, כאילו דברים שהם יותר אינטימיים פחות הקטע שלי. לא, כל עוד הם בגירים, כאילו אין שום דבר שיעצור אותי. בתור צלמת, את מרגישה כאילו מתחנפים אלייך בשביל צילומים? לפעמים זה כזה, שעה, like, you should like totally let me have a little book of session, ואני כזה, ברור, תשלמו, באתר. לא ממש, אם כבר אני מתעלל בהם. כמו שאתה יודע, כי אתה גם קוספלייר, אבל כמו שאנחנו יודעים, לאנשים מחוץ לקהילה יש תגובות מעורבות לגבי קוספליירים. האם יצא לך להתמודד עם ביקורות לא נעימות כשאמרת לאנשים שאתה מצלם קוספליי? אז האנשים שאני מדבר איתם בדרך כלל, הם די מכבדים אותי, אבל אז לא, בפנים אל פנים, באופן אישי, אבל ברשתות החברתיות, כן, יש הרבה אנשים שפשוט לא... כאילו באופן כללי מתייחסים לקוספליי כמשהו ילדותי או משהו כזה אאוטסיידרי, בעיקר פה בארץ, אין כל כך מודעות לזה, שזה קצת מאכזב ומבאס. אבל לפחות בסביבה האישית שלי, בעבודה עם חבר'ה נורמיז לגמרי מאוד מתלהבים, גם מהקוספליי, גם מהצילום, וממש שפים על זה. אז אני ערכתי בדיוק עבודה של קליינטית, והיא עשתה קוספליי לאיזה מישהו מאנימה, והיה לו שיער ממש כאילו ירוק זוהר בוהק. עכשיו אני קורא כזה, אומייגאד, איזה מגניב. באה לה ידית, אומר לי כזה, מה זה? מה עושה קוספליי לפטריק ובובספוג? עכשיו אני אומרת לו, קודם כל, אם כבר פלנקטון, שאני בזמן כזה, אישית אני חושב שזה קצת מוזר שאתם עושים את זה מחוץ לפורים. אני כזה, אוקיי, ואישית קצת מוזר שאתה לא עושה כסף. הלם, the woman was too stunned to speak. זה לא בהכרח דברים ישר רעים, אלא מאוד מופתעים ולא מבינים, ואז צריך הרבה מאוד להסביר, כי לא מכירים את התחום הזה. לרוב לא יוצא שום דבר רע, או לפחות אנשים לא אומרים את זה מולך, מאיזשהו חוסר נעימות אולי, אבל כן יצא לי לקבל תוך כדי הרבה מבטים עם קוספליירים שאני נמצא איתם, ודברים לא נעימים, ואז צריך באמת להגיב על זה. תודה רבה לכל הצלמים שהשתתפו, אחרי שגררתי אותם בצוואר שלהם מכל מקום בכנס. אני מקווה שנהנתם מהסרטון, ונעשה הכי טוב שאנחנו יכולים עם הכתוביות. אם נהנתם מהסרטון, תשאירו לנו לייק, תשתפו, תעקבו, ואם נראה שהולך, נעשה חלק 2 עם פשוט קוספליירים. שיהיה יום טוב.